בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו נדבר היום בסייעתא דשמיא על משהו שמאוד מאוד פופולרי בזמן האחרון. כולם אוהבים את השם, כולם אוהבים, אלוקים זה אהבה, אוהב אותנו, לא משנה מי ומה ומו. אז בואו אנחנו נבוא ונבדוק את זה באינדיקציה מידתית. מה זאת אומרת מידתית? עובדות. אתה יודע, אם למשל באים ואומרים לך עובדה, אתה בודק, האם זה עובדה, האם זה מציאות, האם זה דמיון, האם זה השערה, האם זה תיאוריה. אז בואו נבוא ונבדוק את זה בעובדה מידתית. מה זה מידתית? מי יכול לבוא וללמד אותנו איך אוהבים את הקדוש ברוך הוא, איך באים ועושים את זה בצורה הטובה ביותר? אלו שכבר עברו את זה, שזה חז"ל הקדושים. ובאמת על הנושא הזה של אהבה, לצערנו רוב ככל האנשים הם לא אוהבים, אין להם אהבה, אלא הם חולי אהבה, חולים בראש, שהם מדמיינים שהם אוהבים. הוא מדמיין שהוא לא רק את הקדוש ברוך הוא, הוא גם בטוח שהוא אוהב את החגים. אתה שואל מישהו, איזה חג אתה הכי אוהב? אומר לו, פסח. למה פסח אתה הכי אוהב? אומר, כי הולכים לבית מלון שבוע. אז אתה לא אוהב את החג פסח, אתה אוהב את הבית מלון שבוע. או איזה חג אתה הכי אוהב? פורים. מה יפה הכי יפה בפורים? או אנחנו עושים נפצים. אז אתה אוהב את הנפצים. אתה יכול לעשות את זה גם בתשעה באב. אז אתה אוהב את תשעה באב. או איזה חג אתה אוהב? שבועות. למה? כל הלילה אנחנו יושבים, ערים, צוחקים, שמחים, אוכלים, שותים. אז תעשה את זה עכשיו. יום ראשון בשבוע, תחליט. אז אתה לא אוהב את החג. או יש כאלה אומרים, אתה יודע מה, אני מה זה אוהב את פורים, כי יש שם אוזני אמן, ט"ו בשבט פירות יבשים, חנוכה סופגניות. אין בעיה, אתה יכול להשיג לך, אם יש לך כסף, תלך למאפייה, תזמין 2,000 סופגניות, לכבוד ט"ו באב. אין בעיה, יביאו לך. רק תשלם. פירות יבשים, יש חנויות שמוכרים כל השנה. לביבות בחנוכה, אתה יכול לקבל מתכון, שתוכל לעשות את זה, אפילו בערב יום כיפור לביבות. אז הדברים הנלווים, אתה לא אוהב את החג. אתה אוהב את הקלוריות שזה מוסיף לך, את הנחמדות, את השירים, את זה שכולם נזכרים בך בפורים במשלוחי מנות. זה מה שאתה אוהב. אבל אתה לא אוהב את החג עצמו. אותו דבר אצל הקדוש ברוך הוא. הרבה פעמים בן אדם אומר שהוא אוהב. מה אתה אוהב אצל הקדוש ברוך הוא? אתה אפילו לא מכיר אותו. אתה לא יודע מי הוא. והרבה פעמים מצרנו אתה גם לא עושה את רצונו. אז איך אתה אומר אוהב את השם? איך אתה אוהב, אוהב, אוהב? אתה אוהב את החג, אז למה אתה מחלל את החג? אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, אז למה אתה לא שומע אליו? לכן חז"ל היו בנקודה הזאת מאוד מאוד ריאליים ומאוד מאוד ברורים. מה הברירות? מביא את זה החפץ חיים בספרו שמירת הלשון, בשער התורה, פרק ג'. החפץ חיים, אפילו שהוא עיקר החיבורים שלו, זה החפץ חיים ושמירת הלשון, ובאר מרים, וזכור למרים, ובאר מים חיים שזה הביאור, על החפץ חיים, כל המקורות, העיוניים, איפה נלמד כל איסורי לשון הרע וכו'. אבל פה הוא חיבר בתוך הספר שלו שמירת הלשון שער התורה. השער הזה הוא אומר, קודם כל הלימוד תורה הוא מתקן את עוון לשון הרע. דבר שני, ככל שאדם יותר ילמד תורה, ככה פחות ידבר שטויות. אז לכן הוא בא ומפליג כמה חשוב לבוא ולעסוק בתורה בכל הכוח, כמה שיותר. וככה הוא כותב, שער התורה פרק ג' ספרו שמירת הלשון. ומי שהוא זהיר בלימוד התורה ומשימם על ליבו, זאת אומרת לא רק שהוא לומד תורה אלא שם לב על הלב שלו, זאת אומרת שם לב, אני לומד עכשיו תורת השם, איך אני לומד מהדברים הללו, איך אני לומד להשתנות, איך אני לומד להיות בן אדם, איך אני לומד איך ללמד, איך אני לומד איך ללמוד, איך להפך להיות אדם קצת יותר טוב. פעם שאלו בן אדם אחד, למדת כמה שעות תורה, מה יצא לך מזה? אמר, אני יודע עכשיו כמה דפי גמרא. כן, אבל מה יצא לך מזה? לך זה לא המוח הרוחני. לך זה התאוות השפלות, זה הרצונות שאתה הולך ברחוב והעיניים שלך כמו ממטרה, כמו איזה כלב שצריך לרחרח. איפה יש לו תאווה, איפה יש לו... מה יצא לך? למחשבות השפלות, לנפש הבהמית. זה הכוונה, זה עליך. המוח שלך, הדעת שלך, שעכשיו יודע ארבע דפי גמרא, חזק וברוך, זה משכן הנשמה, לפי חלק מהמפרשים, הוא נמצא במוח. אז אתה אומר, המוח עכשיו יודע עוד ארבע דפי גמרא, זה הנשמה. אבל לך אישית, הבהמי, מה יצא לך?
או, נהייתי קצת פחות בהמה. זה עזר לי קצת להוריד את תאוות האכילה, את תאוות נשים, את תאוות הפריצות, תאוות הדיבור של לשון הרע, תאוות החילול הקודש, כל המש... לא משנה מה. ברוך השם. אז זה סימן שיצא לך, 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 אתה, בהמי, משהו ש... אתה החומרי, משהו שאתה כביכול יותר חי אותו. זה הכוונה יצא לך. אז מי שהוא זהיר בלימוד התורה ומשימם על ליבו, הוא זוכה עבור זה לאהבת השם יתברך. תנאי ראשון, אדם שלומד תורה ושם את דברי תורה על ליבו. אם הוא לומד תורה ולא שם דברי תורה על ליבו, אם הוא שם דברי תורה על ליבו אבל לא לומד תורה, איך יכול להיות שהוא שם דברי תורה על ליבו ולא לומד תורה? כן, כן, דברי תורה זה טוב, דברי תורה חשוב, דברי תורה זה טוב. זה מזכיר, מספרים שהיה פעם אחד מסכן כפרי שהגיע לרופא העירוני. היה צריך רופא, הלך לרופא. הוא רגיל לרפואות של הכפר. שם מי שכואב לו השיניים, יש פטיש ויש אבן ויש גם מברק כזה. אז איך מעבירים את הכאב שיניים? פשוט. דופקים לו את השן ליד, נהיה לו יותר כואב, הוא שוכח את הכאב הראשון. זה הפתרונות שהוא מכיר. כואב לו הראש, אין בעיה, יש פתרון מיוחד. מה עושים? לוקחים אבן של 5 קילו, זורקים לו על הרגל. מה קרה? הוא כבר הפסיק לכאוב לו הראש. זהו, זה פתרונות של אנשי הכפר, מה הוא מכיר. ויש עוד פתרון, לוקחים דג, ישן, מסריח, מערבבים אותו בחומץ, וזה תרופה להכל. מהפחד לאכול את זה, האדם בריא כבר 365 יום בשנה. זה היה עוזר למיגרנות ולכאבי בטן ולהכל. כי פשוט ברגע שפתחת את הקופסה הזאת, הבן אדם רוצה להקיא את נשמתו ושום דבר לא כואב לו. זה סוגי התרופות הכפריים. או גם יש איזה כך עלים, תבשל אותם, תשתה אותם, שים באוזן. פתאום הוא מגיע לקליניקה מפוארת, איזה רופא, וזה בודק אותו, כל מיני מכשירים, כל מיני עיניות. ואז מגיע אליו הרופא, רושם לו מרשם, אתה צריך לקחת אופטלגין, אפצה, דקסמול, אנטיביוטיקה, רושם לו. אומר לו, בבקשה, זה התרופה שלך, כל טוב. עכשיו, הוא לא יודע מה זה בית מרקחת, לא יודע, לא מבין. אבל, לפני שהוא הגיע לעיר, הוא למד. בעיר אתה צריך לדעת אנגלית, צריך לדעת לטינית. אתה לא יכול להסתדר בלי לדעת אנגלית. יבוא, יגידו לך כל מיני מילים, פטיישן, שמטיישן, אתה לא תבין בכלל מה הם רוצים ממך, אז אתה צריך לדעת. אתה תחשוב שזה אולי איזה סוג של אוכל. אז את זה הוא למד. אז הוא באמת, הוא מסתכל בדבר הזה, הוא אמר, הרופא אמר זה תרופה, הוא היה נראה לי איש משכיל. בסדר. הוא יושב בבית שלו ומתחיל לקרות. 3 פעמים ביום, אופטלגין, פעם אחת ביום, אנטיביוטיקה, עוד פעם אחת, דיקסמול, זהו. עוצר. אחרי כמה שעות, עוד פעם, 3 פעמים ביום, אופטלגין. חבר שלו שאל אותו, אמר, תגיד לי, מה אתה עושה? אמר לו, שש, מה קרה? אמר לו, לא יודע, הרופא נתן לי את הפתק הזה, ואמר לי, לקחת אותו 3 פעמים ביום. אז אני מבין, מה זה לקחת אותו? אני לא יכול לבלוע אותו, אז אני קורא את זה 3 פעמים ביום. אומר לו, ואתה מאמין שזה ירפא אותך? אומר לו, מה אתה רוצה? היית צריך לראות איזה רופא מכובד, איזה פנים רציניות הוא נתן לי את זה. ראיתי כמה תעודות יש לו, כנראה זה ירפא. מסכן, בסוף הכפיר הזה מת. עם המסמך ביד. למה? המחלה התגברה, לא לקח אנטיביוטיקה, לא לקח דברים. נהיה לו הרעלה בסוף בדם, עניינים. באו בני המשפחה, טובים את הדוקטור. לא נתת לו תרופות טובות. למה לא נתתי? רשמתי הכל ב... נכון, רשמת, הוא לקח את זה כל יום, 3 פעמים ביום. לפני השינה, אחרי השינה, על הבוקר, במקום עודי אני, 3 פעמים ביום, זה מה שהוא אמר. אמר להם, טיפשים, תלכו לבית מרקחה, תקנו בזה. זה בדיוק אותו דבר, כמו אדם שהוא שם דברי תורה על ליבו, אבל לא לומד תורה. או, דברי תורה זה חשוב, כן, כמה דברי תורה, שוואר איננו בתורתך, חוננו מתך חוכמה בינה ודעת, נזכה לדעת, נזכה לתורה. תלמד, תלך לבית מרקחת, תקנה את התרופה, כי מוציא מצא חיים. שם חיים. אל תקרא רק, או, 3 פעמים ביום, דקסמול, ואנטיביוטיק, זה לא יעזור לך כלום. זה לא יתגבר אותך להגיד יצר הרע. אדם צריך לבוא וללמוד תורה. זה בעצם אחת מהסיבות שתנועת המוסר בתחילתה התנגדו להרבה מגדולי ישראל. למה? כי אין בעיה. הרי צרה יגיד לך, תקרא כל היום כמה זה חמור להתבטל, ובסוף אתה מתבטל. למה אתה לא לומד? למה אתה לא פותח גמרא?
היום אנחנו יודעים שכל ספרי המוסר הם גם חלק מהתורה. אבל אז, בתחילת הלימוד, אמרו, או, זה אולי עוד איזה תרגיל של היצר הרע. או, אסור להתבטל, אסור להתבטל, אסור להתבטל, אסור להתבטל. כל היום, סוף הלימוד, מה למדת כל הארבע שעות? או, למדתי שאסור להתבטל. היית יכול לעשות ארבע דפי גמרא, שמונה דפי גמרא. או להיכנס למבצע של שבע דפים ביום, של ארגון בעזרת השם. במקום זה, מה למדת? או, כמה חשוב לגמור שס. תעשה, תקפוץ לים, לא מספיק לדבר על זה. לכן מישהו זוהיר בלימוד תורה ומשימם על ליבו. קודם כל אתה לומד, דבר שני אתה שם אותם על הלב. זה מה שהתורה אומרת, ושמתם את דבריי אלה על לבבכם ועל נפשכם. תשים את זה בלב, תכניס את זה הלאה בפנים. אם הוא עושה את זה, הוא זוכה עבור זה לאהבת השם יתברך. כדי אתה בספרי על הפסוק בדברים פרק ו' פסוק ו', והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצריך היום על לבביך. וזה לשונו של הספרי. לפי שהוא אומר, שמה בספר דברים, פרק ו' פסוק ו', ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך, איני יודע באיזה צד אוהבים את הקדוש ברוך הוא. אומרים לך, תקשיב, אתה צריך לאהוב את השם בכל הלב. מה זאת אומרת בכל הלב? מה אני אקנה לקדוש ברוך הוא? סטייקים? מה, אני אביא לו סיגריה? אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. איך אני אוהב? יש אדם שאוהב את אשתו. מה הוא עושה? קונה לה פרחים, קונה לה מה שהיא רוצה, את רוצה דברים, את רוצה זה. משתדל לו לצייר אותה, אוהבה כגופו ומכבדה יותר מגופו, כמו שהרמב״ם פוסק. משתדל לבוא ולהראות לה איך הוא חושב, איך הוא מוותר על דברים שהוא רוצה. הוא רוצה ללכת למשחק כדורגל, אבל אשתו מפחדת להישאר לבד, הוא מוותר. גם אדם שהולך לשיעורי תורה, זה גם סימן שהוא אוהב את אשתו. כי הוא נהיה יותר בן אדם. הוא נהיה מחיה רעה, הוא נהיה בן אדם. ידע לכבד אותה. אז גם אישה צריכה לדעת הדבר הזה, כמה שהיא שולחת את בעלה יותר לשיעורי תורה אמיתיים, ככה היא תהנה מזה. אז זה גם חלק ממה שהוא מקיים את האהבה של אשתו, שזה ציווי של חז"ל. אבל את השם, איך אתה אוהב את השם? מה תיתן לו? מה אשיב לך? הכל שלך? לך שמיים, אף ארץ לך? מה תיתן לקדוש ברוך הוא? אז בזמן שהיה בית המקדש קיים, מה אפשר לתת? קורבן נדבה, קורבן תודה אם היו צריכים, יוצאים ממחלות וכדומה. אבל היום, מה תיתן הקדוש ברוך הוא? מה אתה יכול לתת לו? איי, איי, איי. זה מה שכתוב בספרי. איני יודע באיזה צד אוהבים את הקדוש ברוך הוא. איזה צד הכוונה, באיזה אופן. איזה אופן אוהבים את הקדוש ברוך הוא? מה תעשה לו? אוגה, מה תביא לו? תלמוד לומר, והיו הדברים האלה, אשר אנוכי מצריך היום על לבביך. זה מתחיל בוהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. איך? והיו הדברים האלה, אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, שמתוך כך אתה מכיר את הקדוש ברוך הוא ומתדבק בדרכיו. כאן אנחנו לומדים עוד דבר עמוק בספרי. כשאתה אוהב מישהו, אתה גם דומה להתנהגות שלו. אתה לא אוהב מישהו שאתה שונא את ההתנהגות שלו. אדם שהוא צדיק, הוא לא הולך לאהוב רשעים. איש לפי מעלה לא. אמרנו את זה כבר בשיעורים הקודמים. למה? יכול להיות בן אדם נחמד הרשע הזה, אבל המעשים שלו לא מתאימים. אז זה לא מתאים לך. פה כשאדם שמתוך כך אתה מכיר את הקדוש ברוך הוא ומתדבק בדרכה. וידוע כבר מה שחזל באו ואמרו, איך נדבקים הקדוש ברוך הוא. הרי הוא אש לאהבה. אפשר להידבק בקדוש ברוך הוא. אומרים חז"ל, דבק בתלמידי חכמים. דבק בתלמידי חכמים. וזה בדיוק הנקודה שהרבה אנשים באים ומדברים איתך על אהבת השם, אהבת השם. אתה שואל אותו, תגיד לי, כמה פעמים אתה לומד תורה ביום? אומר לך, השנה למדתי ברוך השם שלוש פעמים. או, חזק וברוך, שלוש פעמים בשנה, מה למדת השנה? אומר, לא יודע, פעם אחת הלכתי להשלים עניין, אמר שם הרב איזה הלכה, נראה לי מים אחרונים חובה, משהו כזה, זה פעם ראשונה שלמדתי. פעם שנייה אני לא זוכר, ופעם שלישית, לא יודע, קשור לאיזה מדרש, לאיזה גמרה. זה מה שלמדת שלוש פעמים השנה? חזק וברוך, זה מה שעשית כל השנה? ואתה כבר אומר שאתה אוהב השם? הרי הפסוק אומר, ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך ובכל נפשך, איך תאהב את השם? והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצריך היום. זה הדרך לאהוב את השם. ובאמת, כבר באנו והוכחנו והסברנו ואמרנו שאי אפשר להגיע לידי אהבת השם ללא יראת השם.
זה באמת קשור לפרשת שבוע, וגם פרשת שבוע שעבר, אם זה פרשת עקב, פרק ט' פסוק ג' בספר דברים, פרשת ואתחנן, פרק ד' פסוק כ' ד', כי השם אלוקיך אש אוכלהו, אל קנה, כי השם אלוקיך הוא עובר לפניך אש אוכלהו. למה התורה באה ואומרת אש אוכלה? מה הרעיון בזה אש אוכלה? זה בדיוק הנושא, והרעיון של יראת שמיים. ודיברנו על זה יחד, את הרעיון הזה עם הרב ירון, שאמר בעצם שזה התכלית של יראת שמיים, והתורה באה ומסבירה, כשהיא באה והיא רוצה לבוא ולתת לך איזה דוגמה על הקדוש ברוך הוא, למה היא לא אומרת כי השם אלוקיך הוא כזה נחמד, כי השם אלוקיך הוא ייתן לך מתנות בשינה אם תשים שן מתחת הכרית, כי השם אלוקיך ייתן לך כל מיני מתנות בכל מיני חגים, לא, כי השם אלוקיך אש אוכלה הוא אל קנה. זה כדי לבוא ולחזק לנו את היראת שמיים. זה מה שכתוב לפני כן, ישמרו לכם פן תשכחו את ברית השם אלוקיכם. השם אלוקיך אל קנה, לא הוא ייתן לך מתנות וכו' וכו'. ודאי שכתוב בתורה, אם בחוקותיי תלכו וכו' וכו', אבל בשעה שמגיע הנושא הזה עם עונשים שצריכים לבוא ולהבעיר את הלב. זה הנקודה שכל אחד צריך לבוא ולדעת. אז אלו שלצערנו עדיין חיים בדמיון של אהבת השם, קשה להוציא אותם מהדמיון הזה. קשה. למה? כי הוא בטוח, עוד הוא בטוח ברמה כזאת, שאתה עכשיו היצר הרע שמפריע לו. אתה היצר הרע. אתה אומר לי לפחד מהשם, אתה משוגע? עד שכבר אהבתי את השם, אתה הרסת לי את הכל. אתה לא אהבת את השם. אתה אהבת את עצמך. אתה אהבת את התאוות שלך. והפריע לך המחשבה הזאת שאתה צריך לתת דין וחשבון למישהו, שיש שכר ועונש, אז הכל נהיה לך סבבה, הכל נהיה לך, או, הכל אהבה, הכל חגיגות, הכל עניינים, הכל. ועוד יותר, יש עוד עומק בדבר הזה. ואנחנו ניתן את העומק הזה בעזרת השם, נקווה שאנשים יהיו מספיק אמיתיים בעצמם להודות בזה. לכל יהודי יש לו הרי תמיד את הבת קול שיוצאת מהר חורב, שיש לו איזה רגש שצריך לבוא ולעשות את המצוות. להתחזק, לא לפגום בברית, לשמור את העיניים, לשמור תורה ומצוות, לא לחטוא. יש לו תמיד את המצפון הזה. היצר הרע הקדים רפואה למכה כביכול, למכה בשבילו. מה? אתה אוהב את השם. אתה אוהב את השם, הכל בסדר. לא נורא שאתה לא שומר שבת. הרי הלכת לעיקר, הלכת ללב. מי אמר את זה? ישו אמר את זה בברית החדשה. אתם לא צריכים לעשות ברית מילה, העיקר זה הלב. אתם לא צריכים לעשות מעשים, העיקר זה הלב, העיקר זה הלב. הרי אתה לא היית שורד עם אישה שכל היום מחטיפה לך כפות ואומרת לך אני אוהבת אותך. העיקר בלב. אתה אומר לה, אני רוצה לאכול, אתה לא צריך לאכול, אני אוהבת אותך בלב. או, את יכולה להביא לי בבקשה, לא, אני לא יכולה להביא לך משהו, אבל אני אוהבת אותך. מה, איזה מין אהבה הזאת? זה אהבה עצמית, מה עוזר האהבה הזאת אם אין לה שום ביטוי? זה בדיוק הנקודה היא. רק אדם אחרי שהוא בא והתחבר לתורה, ברמה כזאת של ושמתם את דבריי אלה על לבבכם ועל נפשכם, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבטך בביתך, אתה יכול לזכות לאהבת השם. ועוד יותר, אהבת השם לא ממציאים, זוכים. ונסביר מה הכוונה. יש שתי אפשרויות איך להיות עשיר. אפשרות אחת, אדם עובד קשה, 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 מוציא את הנשמה, הנה פה התחיל לעשות עסקים, מחר כל שקל ב2, כל 2 ב4, כל 4 ב8, ב10, בסוף ברוך השם נהיה עשיר מיליון דולר, 10 מיליון דולר. ויש דרך, זכה בלוטו, טרח. מה ההבדל ביניהם? פה הוא טרח, פה הוא לא טרח. בעירת שמיים זה קשור לעבודה העצמית של האדם. כמה שאדם לומד מוסר וכו' וכו', אבל אהבת השם, הקדוש ברוך הוא פתאום מעורר לאדם את הרגש של האהבה הזה. לא מספיק שבן אדם יבוא וילמד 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 וילמד. יש הרבה אנשים שלומדים, הוא רחוק מאהבת השם.
מתי מתחיל להתחדש לו ולהתחדד לו את הדרגה הזאת של אהבת השם? ככל שהוא יותר לומד, ומשמיים אומרים, עכשיו הוא ראוי להגיע לדרגה הזאת. ואהבת השם, שוב פעם, זה לא רק אהבת השם ברמה הזאת, כי אין מושג של אהבת השם באחוז. אני אוהב את השם באחוז אחד, ב-99% אחרים אני אוהב את הפלאפל. אצל אהבת השם אין כזה דבר. יש לפעמים בן אדם אומר, תקשיב, אני אוהב את אשתי, אבל אני אוהב גם את השכנה. אני אוהב גם את התאוות שלי. אני אוהב גם לאכול. אני אוהב את הכדורגל עם החברים. אני אוהב כל אחד והתינופות והבלבולי מוח שיש לו בראש. אבל אצל הקדוש ברוך הוא אין כזה דבר. כי השם אלוקיך אש אוכלהו. אתה לא יכול לבוא ולהגיד, אתה יודע מה? אם אני אוהב, אז אני אוהב ב-50% את השם, אני 50... האהבה האמיתית של הקדוש ברוך הוא זה מסירת נפש בכל רגע נתון לקדושת שמו יתברך. זה מה שהיה לרבי יוסף קארו, שהוא התאווה למסור את הנפש של קדושת השם. היית שואל את רבי יוסף קארו, מה הדבר שאתה הכי רוצה בעולם? מה התאווה שלך הכי גדולה בעולם? היום תשאל אנשים, אוהו, אם זה בחור צעיר, או אני רוצה שיהיה לי את האינסטגרם עם הכי הרבה לייקים. זה מה שיש לו בראש, מסכן. אם זה מישהו קצת יותר מבוגר, אומר, תקשיב, אתה יודע מה, מה אני באמת רוצה, תן לי בית, שתי קומות על הים. תשאל עוד אחד קצת יותר מתבגר, תן לי לחתן את כל הילדים בלי חובות, בסדר. אחד יותר מתבגר, תן לי בריאות. כל אחד את המשאלה שלו. שואל את רבי יוסף קארו, מה אתה רוצה בכל גיל? אומר, אני רוצה להישרף על קדושת השם. מה? זה מה שאתה רוצה? תשאף. אני רוצה את המקסימום. להישרף, זה נקרא להישרף באהבת השם. עכשיו תבוא לכל האלה שאומרים, אנחנו אוהבים אותך, אוהבים. תגיד לו, אתה מוכן להישרף על השם? אגיד לך, מה אתה רוצה? אני שרוף על השם. אתה לא שרוף על השם, אתה שרוף על עצמך. שרוף, מה הראיה? כי ברגע שאיזה בחורה קורצת לך, וינבל צור ישועתו, שכחת את אלוקים, איך? מה יותר קשה? להכניס את האצבע, רק את האצבע בנר? או לא להסתכל? דוגמה פשוטה. יש מישהי מפתה אותך. המישהי הזה, זה יכול להיות אשת הסמכמם בעצמו, שמפתה את האדם לתאוות, לעניינים, לבעיות. אבל אתה יודע שאם אתה הולך ונכשל עם הבחורה הזאת, אחרי זה אתה צריך להגיע לבית ולשים את האצבע 5 דקות בנר דולק. זהו. 5 דקות. לא להבריח. 5 דקות ככה. מישהו יעשה את זה? עזוב אותי, מה, אני משוגע? לא רוצה... תגיד, זה היה... לא גיהנום, לא נשים, לא דברים, לא. 5 דקות רק את האצבע. אתה גם יכול לבחור איזה אצבע שאתה רוצה, בידיים, ברגליים, איפה שאתה רוצה, תבחר. משוגע, אתה יודע, לא רוצה, עזוב, לא רוצה חברות, לא רוצה... אפילו אם היא תהיה מלכת היופי, אפילו אם העסקה הזאת, זה עסקה, איסורים כאלה של שריפה באצבע הקטנה, לא רוצה. אז עזוב שגיהנום פי 60, עזוב את כל הדברים הללו, עזוב את כל הדברים. אבל התאווה של הבית יוסף להישרף על קדושת שמו יתברך, זאת אומרת, זה לא מדד בכלל של ענייני תאוות. הרי אף תאווה בעולם אתה לא תרצה אחר כך אם ישרפו אותך. וכשהתאווה היא השריפה למען קדושת השם, זו אהבת השם האמיתית. האדם צריך להיות אמיתי מעצמו. היצר הרע, יש לו דרך לבוא ולעשות אנשים כאילו הם גדולים. הוא מדומיין, הוא בטוח שהוא בדרגה גבוהה, אפילו לא שומר שבת. הוא כבר מדמיין, אומר לו, הוא יכול להגיד לך, הרב, אני שומע מלאכים שאני יושן. המלאכים היחידים שאתה שומע זה מלאכי חבלה. זה המלאכים המקסימום שיכולים לבוא אליך. או, הרב, ראיתי את אליהו הנביא. אתה ראיתי את אליהו הנביא? פש, אתה שומר את העיניים? לא. שומר את הברית? לא. אז מי ראית? מרב, ראיתי מישהו עם זקן לבן. זה סנטה קלאוס, זה לא אליהו הנביא. אתה שייך ליותר לסנטה קלאוס מאשר שאתה שייך לאליהו הנביא. אבל מה? היצר הרע נותן אדם. אל תגלה את זה גם, אתה ראית את אליהו הנביא. זה דמיונות. ואותו דמיון עובד לו שהוא כאילו בדרגות גבוהות, והוא כבר אוהב את השם, והוא זוכה לגילויים משמיים, וכבוד הרב לא תאמין. נכנסתי לבית כנסת, אמרתי, אני צריך איזה ספר. לקחתי את הספר, פתחתי בדיוק הקטע שאני צריך מהזוהר. הוא לא יודע מה כתוב בזוהר בכלל. הוא לא יודע מה זה בכלל. בזוהר שם כתוב שהוא יישרף בגיהנום. זה מה שכתוב בזוהר. נכון, זה הקטע שהיית צריך. לא, בדיוק שאלתי איזו שאלה ופתחתי בזוהר וזה. כל הדמיונות הללו, לצערנו, אנשים,
או שאומרים לך, צפה לסיפורים שגם מגיעים אליי. הרב, איזה סייעתא דשמיא יש לי, מה הסייעתא דשמיא? אומר, באתי לנסוע ברכב על הבוקר, אני רואה יונה לבנה, עושה לי ככה עם המקור, בוקר טוב. מסכן, אם היית עובר לפני כן, היית רואה שאיזה חתול נתן לה מכה על הצוואר, או שברה את המפרקת. היא לא משתחווה אליך. ואדם מדומיין, מדומיין, מדומיין. עד כדי כך שפעם אחת שמעתי איזה מישהו ששמע את הסיפור על האור החיים הקדוש, שהכניסו אותו לגובה האריות, והאריות לא נגעו בו. אז הוא אמר, תראה, אני אגיד לך את האמת, אנחנו לא כל כך רחוקים מהאור החיים הקדוש. או, למה אתה לא רחוק? פשוט, הוא אומר, הרי החתולים הם גם ממשפחת האריות והנמרים. הוא אמר, וכשאני מגיע לחתולים, הם בורחים ממני. אז זה... אין לנו כל כך הבדל, כאילו, בסדר, אתה יודע, האור החיים הקדוש, הוא היה גדול, אז הוא על נמרים, אבל אני גם יכול, לפחות על חתולים. תגיד לי, אתה שוטה? מה יש לך? אין בעיה, אתה על חתולים? אם אתה יכול בבקשה רק להזיז גורים שהחתול עלי אדם, הרי אתה לא מפחד לך, זהו רק זה. תתקרב לגורים כשהאימא שלהם לידם. כמה אדם חי בשיגונות, כמה אדם חי בדמיונות. אוהב את השם, אוהב את הזה, אוהב את זה. תצאו מהדמיונות, לצאת מהדמיונות, זה הכלל הראשון, עוד לפני שמירת תורה ומצוות. כי היצר הרע יכול להגיד לך, או, אתה יודע, נכון, דקה אחת שמרת שבת, דקה אחת, אתה יותר חשוב מכל גדולי ישראל. ומסכן, אתה יודע מה זה הדקה הזאת שהוא שמר שבת? הוא היה בשירותים. הוא לא יכל לחלל. הוא ישן. הוא מסכן, הוא נפל מהמדרגות וצעק מכאבים, אז בדקה הזאת הוא לא יכל לחלל שבת. זהו. היצר הרע מגיע לאדם. או, ישנת 8 שעות בשבת, אשריך, שמרת שבת. יאללה, עכשיו בוא לים, 8 שעות. זה לפני שמירת תורה ומצוות. קודם כל להיות נורמלי. צא מהדמיונות. צא מהדמיונות. וזה גם המחשבה הזאת. הבן אדם שומע, או, דקה תורה היא שווה כפול 60 שניות, וכל שנייה זה מצווה, והיינו פה כפול 10, אז זה 600, וזה בדיוק בזמן שלא לומדים, אז זה כנגד כל הלומדים, וגם אני בצער. למה הוא בצער? כי הוא ממהר לשטויות שלו ולתאוות שלו. או, אז ברוך השם, עשיתי דקה אחת, יפה, יש לי 6 מיליון מצוות, חזק וברוך, אני הולך לים. אדוני, בסדר, אם אתה הולך במחשבה כזאת, תעשה בדיוק אותו חשבון על כל דקה שאתה מבטל תורה. אותו חשבון. למה? אם בדקה אחת אתה יכול לעשות 6 מיליון מצוות לפי החשבון שלך, אז כל דקה שאתה מבטל, אתה מבטל 6 מיליון מצוות. תחשוב כמה גיהנום אתה מקבל. זה אותו דבר. לא, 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 לא. זה רק ש... למה? אתה לא יכול לבוא ולהגיד רק דקה של תורה, 6 מיליון, אבל אני לא מקבל על ביטול תורה. זה כנגד זה עשה אלוקים. הפוך. כמה שאתה יותר יכול לעשות בדקה, ככה אתה ענה לך יותר גדולה. משל, למה הדבר דומה? יש בן אדם שיכול לבוא ולעשות 100 מיליונים כל שעה. ואתה רואה אותו יושב מעשן סיגריה. אתה אומר לו, אתה מטומטם. אתה טיפש. אתה יכול לעשות 100 מיליונים, מה אתה מבזבז את זה על סיגריה? מצד שני, יש מישהו שעושה 27 דולר ו-80 סנט לשעה. אתה רואה אותו עם סיגריה, תשב, תשב. העולם ימשיך בלעדיך, אתה לא כזה מפריע. אתה רוצה עוד סיגריה? תשב, תנוח, 27 סנט שלך והדולר שלך. למה? אותו דבר, אז כמה שאדם חושב אור, כמה אפשר לעשות מצוות, ועשיתי ושמרתי, אשריך, אבל אתה צריך לזכור את הצד השני. מסקנה? צאו מהדמיונות. תהי רצון שנזכה להתקדש ולהתאר ולעשות רצון השם כרצונו. אמן, כן יהי רצון. הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון,
שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעודות ליבם לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה. הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. ולברכה, שבכל אשר יפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן.